אשר, אני צריכה לדבר איתך. אני מרגישה שאני נואפת בך. הלב שלי נואף בך. אני אוהבת את משה. אהבתי אותו מאז ומתמיד. השידך הזה כל כך קשה לי. אני מרגישה שזה לא המקום שלי, אני לא מוצאת את עצמי כאן. באמת מעוניינת בבן אדם הזה? אני לא יודעת. הוא יותר עשיר ממני, נכון? מה זה אכפת לך? מה זה אכפת לך? מה איתך? את לא בסדר? לא, פשוט רציתי להגיד את זה ונעלמו לי המילים. זה קורה לך לפעמים? את מדברת רק על עצמך, את לא יכולה לדבר על שום דבר אחר. זה מרושע. את לא מרושע, אני עצוב. אני לא עצובה, אני מרושעת. השם ישמור, אל תדברי סתם. את לא בתיאטרון. נמאס לי, אני רוצה למות, ברצינות. את מדברת שטויות. אני שונאת לאהוב אותך. גם אני קיימת. אם נתחיל שוב מחדש, אני אבגוד בך שוב. אל תגידי את זה, אל תגידי את זה. אתה אומר שאתה אוהב אותי, אבל אתה לא רואה בי מישהי מיוחדת. אני כמעט לא אוהבת אותך, אבל אתה בן אדם מיוחד בעיניי. מה זה נותן לך? כולם אותו דבר, כולם דומים. את עוזבת אותי בגלל שאין לי כסף? אולי, מה יש לו? אבל לו היום האוזן, לקחתי אותו לרופא, אבל הרופא אמר שזה שום דבר. אשר, אני חושבת שאני אעזוב את הבית. אני חושב שזה הדבר נכון לזה. פתוח! ההורים שלך מרוצים שעזבתי, לא? לא, הם דווקא אהבו אותך. בחייך. זה מבאס. שום דבר. בואי תיכנס. זה אותי.